לא, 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 לא התבלבלנו, אתם במקום הנכון, אנחנו עם שני שירים של ארי סאן, שהיה זמר ומוזיקאי ישראלי יווני, השתקע בישראל בסוף שנות ה-50 ובמהלך שנות ה-60, ואם הוא היה בחיים, אז היינו מציינים היום 80 שנה להולדתו. שלום דודי. שלום אביבית. אהלן. בסדר גמור, דודי, כעיתונאי וחוקר מוזיקה. קודם כל, היה כיף לשמוע את השירים האלה, את עוברה, אחלה שיר, כאילו, זה מראה את הוורסטיליות של אריס, שהוא יכול לשיר גם ספרדית, גם אנגלית, גם יוונית כמובן, גם עברית. אני מסתכלת על השנה שבה הוא נפטר 52, ופחות או יותר בגילי, אז אני אומרת, רק מי שבגילי עוד ככה יכול לדעת ולהבין על מה מדובר. אז, כן, מדובר באגדה כמובן, כן, באייקון. ממש. של זמר עברי יווני. הוא היה מוזיקאי פורץ דרך בעולם המוזיקה הישראלית. הוא היה מהחלוצי הזמר הים תיכוני בארץ. הוא למעשה היה הראשון שנחיל את העניין של גיטרה, לנגן, לא צריך לנגן מוזיקה מזרחית עם בוזוקי או עוד, אפשר לנגן גם עם גיטרה חשמלית. ולשלב בין מוזיקה מערבית למוזיקה מזרחית, בין רוק אנד רול לבין למשל אינטה אומרי של אום קולטום, כמו כן. שעושה בבום פעם. מה בעצם נתפס בו אצל הקהל הישראלי באותה תקופה, שככה מינף אותו? הוא היה בתקופה, בזמן הנכון, במקום הנכון. אוקיי. השירים שלו, למשל, כשהוא בא, עד שהוא הגיע לארץ, הוא הגיע לחלל. כי בארץ היה לנו, אם נסתכל על ישראל של סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, יש לנו את אריק איינשטיין, שושנה דמרי וכל אלה, מצד אחד. כן. יש לנו להקות צבאיות. מצד שני, יש לנו את ג'ו אמר, שזה מזרחי ארטקור, בתקופה ההיא נתפס, כן? כן. ויש לנו מוזיקה לועזית. וארי סאן הגיע בדיוק כשהמוזיקה המזרחית בארץ, כשפרחה קצת בשנות ה-50, קצת דחה, וחיכו למשהו חדש, לאיזה מישהו שילהיב את הקהל, והוא בא עם המקצב היווני שלו, שאז עוד היה בעיקר אצל הסלוניקאים, והכניסו אותו לתוך המיינסטרים. כן. הוא גם התחיל לשיר את השירים שלו, שהיו מוכרים, שהוא שר ביוונית, בעברית. וזה משהו שלא היה עד אותה תקופה, יחד עם הנגינה שלו וההופעה הקריזמטית שלו על הבמה, היה לו לוק הזה, היה לו סטייל, גם שפה, נכון, גם כן. משקפיים. חתיך הורס. הוא היה אנטרטיינר, הוא ידע לבדר את הקהל, הוא ידע ממש להחזיק הופעה, וזה משהו שהרבה הרבה אומנים, כמו יהודה קיסר למשל, או משה בן מוש, למדו ממנו, ובכך הוא למעשה הניח את אבן היסוד של המוזיקה. הוא היה הוא גם היה סוג של סלב, כי הוא שיחק בסרטים. נכון. בפורטונה למשל, כן, ניגן ושר, כן, עם הגשש החיוור, בסנדלר העליז. הוא שר שם את למה שותק הפעמון, הוא היה ממש סטאר בקופאי, הוא היה משהו אוף מוזר, כן. ואנחנו אוהבים הרי אופות מוזרים. אנחנו, מזה. כן, מתחברים אליהם. כן, בדיוק. כן. יש גם את היציאה, גם מלחמת ששת הימים, שהוא לקח את הלהקה שלו, ויצאו להופיע בפני חיילים, שזה נכון, גם... נכון, זה היה בששת הימים, היה גם בכיפור, הוא היה ממש ממש פטריוט, הוא היה מאוהב בישראל עד עם כן נשמתו, הוא ראה בעצמו ישראלי לכל דבר, ויהודי אפילו, אפשר להגיד. כן. אולי היהודי כמובן, נכון. אבל הוא ראה בעצמו, כן. יהודי, והוא התחבר לכל העניין הזה של ישראל. אז צהל זה מעוז הישראליות, ואם חיילי צהל צריכים בידור, צריכים להעלות את המורל שלהם, אז מי אם לא ארי סאן יבוא ויבדר אותם במוצבים, ואפילו הקליט אלבום בשנות ה-80, שאת כל ההכנסות לאלבום הוא תרם לחיילי צהל. היה ממש פטריוטיות. ממש פטריוט. כן, ממש. טוב, גם לצד הקריירה שלו, גם היו את כל הרכילויות, הוא יצא עם הרבה ידועניות, סלביות, מה שאנחנו קוראים, אז... בעיקר עליזה הזיקרי, כן, זו כן. הייתה הידיעה הרכילותית הבולטת. הוא היה נשוי למישהי, לפופי, והיא הייתה נשואה לניסים הזיקרי, השחקן המנוח, והם ניהלו רומן מחוץ לנישואים, וילדה בשם סני. וזה משהו שבתקופה היא, בשנות ה-60, היום אולי זה גם היה עושה קצת רעש, אבל זה לא היה משהו מופרך. אבל בישראל של שנות ה-60 לא היה דבר כזה. כן. והרכוליות האלה פתאום התחילו לתפוס תאוצה, ופתאום התחילו להעליל עליו עוד עלילות שהוא מרגל נגד ישראל, שיש לו בגיטרה מכשירי ריגול או נשק, כל מיני חרטות כן, כאלה. כן.
ואולי בגלל זה, אחת הסיבות אולי שהוא עזב את הארץ בסוף שנות ה-60 ועבר לארצות הברית כדי לנסות את מזלו בעיר הגדולה. כן. טוב, ומשם כשהוא היה בבודפשט, בהונגריה, אז כן. שם לצערנו בעצם הוא סיים את הקריירה, את תפקידו. את החיים, הכוונה. את החיים, כן, אני ככה... כן, הוא גמר את הקריירה בתקופה הזאת. ממש... יש עדיין ספקולציות. חלק אומרים שהוא... המאפיה רדפה אחריו, הוא היה חייב חובות למאפיה, משהו כזה, והוא ברח לארצות הברית לבודפשט, שם הוא הופיע באיזה מועדון קטן, והמאפיה רדפה אחריו עד לשם, פוצצו אותו במכות וגרמו למותו. חלק אומרים, הסיבה הרשמית היא דום לב, אף אחד לא באמת יודע בדיוק בוודאות במיליון אחוז מה קרה שם. כן. ואולי זה חלק מהקסם, כל הענן האפור הזה שמרחף, האי בהירות הזאת סביב... גורלו, זה חלק מהמסתורין, מסתורין אנחנו אוהבים הרי, זה מושך אותנו. מאוד, אבל כמו שאמרת, כמו שהוא הופיע כאן בזמן הנכון ובמקום הנכון, אז בעצם הוא גם סיים את חייו לצערנו, אולי לא בזמן הנכון ולא במקום הנכון. נכון, חד משמעי. כמו, כן, באמת, יש מועדון מעריצים בארץ או בעולם? שעדה... אין מועדון רשמי, אבל רשמי. אני מכיר כל כך הרבה אנשים שמעריצים את אריסן. כן. רוב האומנים, מישי לוי, חיים משה, שרו את השירים שלו. יש לו קהל אוהדים מאוד מאוד רחב בארץ ובחול, בעיקר בארץ. והמורשת שלו ממשיכה עוד ועוד לבאור בזכות השירים, בזכות הקלאסיקות שהוא הנחיל לנו ולדורות הבאים. שעד היום אנחנו שומעים אותם פה ושם בתוכניות. המון, המון שמחה הוא הכניס לחיינו. נכון אז מאוד. אז יש איזה משהו מיוחד שמציינים לזכרו? או שפשוט אנחנו... אנחנו כאן התכנסנו, אני ואת מדברים. זהו, זה מה שאמרתי, זה רק... נהדר לזכרו, את יודעת. כן, כן, זה רק המוזיקאים וחוקרי מוזיקה ואנשים שעוסקים במוזיקה נזכרים. טוב, אז קודם כל אני שמחה שדיברת איתך ואני שמחה שהעלינו את זכרו. ואנחנו מיד אחריך נשמע את תל אביב. תודה רבה לך. דודי פאטי מר, לא אמרתי את שם המשפחה, אז תודה רבה לך על הרעיון. שיהיה המשך ערב מקסים. ביי ביי. ערב נפלא.